שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-16 בנובמבר 2015, יום שני, יום שמתחיל בצורה קצת רצינית מדי, אפילו קודרת, מירח בגדיד בצמידות לפלוטו. בצהריים זה מרגיש כאילו זה כבר ממש נמאס לנו ואנחנו רוצים למרוד בקיים עם זווית של 90 לאורנוס, ונמאס לנו גם מכל החושך ומכל הכבדות הזאת מסביב, אבל אין מה לעשות, העובדה היא שאם אנחנו לא ניקח אחריות על זה וננקה את החושך בעצמנו, זה לא יקרה. אחר צהריים שיכול להיות קצת חסר סבלנות וקצת אימפולסיבי מדי, אבל כל זה משתנה בערב עם הרגשה הרבה יותר פתוחה, הרבה יותר חמימה, הרבה יותר אופטימית, וממש יכול להיות לנו ערב נעים עם זווית של 60 מעלות בין השמש לירח. שימשיך לנו שבוע טוב, אנחנו נתראה מחר, להתראות.